אדוני היושב-ראש, חברי חברי הכנסת, כבוד שר הבריאות, איך אני יודע, אדוני, שמדובר בחבורה של טרמפיסטים או פורטוניסטים? הייתי אומר טרמפורטוניסטים. הרי הוויכוח הוא איננו ויכוח פוליטי-אידיאולוגי מול ימין ושמאל. כאשר אתה רואה את זאת שדיברה קודם, המתקראת שרת המשפטים, אתה בעצם חושב לעצמך לא שהדור פוחת, אדוני, הדור נמוג. אם זו שרת המשפטים של מדינת ישראל, ממשיכה דרכו של יוסף בורג הגדול של המפד"ל, ואורן חזן הוא ממשיך דרכו של ז'בוטינסקי, אנה אנו באים, אדוני? וכאשר אתה צריך לחשוב מי מוציא את דיבתה של ישראל בחוצות רעה, זאת היא המציאות הזאת, ששרת המשפטים היא זו שאיננה יותר מאשר הזרוע המדינית של נוער הזוועות בתוך הממשלה, שהיא באה מתוך אותו מדרש, בית מדרש, שמנו צמחו עזובי הקיר, והיום הם הפכו לזרם המרכזי. אדוני, השאלה המרכזית היא, פטריוטים או אידיוטים? על מה אנחנו מדברים? על מה בוכה הנביא, אדוני? זאת היא דיבתה של מדינתנו בחוצות רעה, עד כדי כך שאני יכול להגיד לך שהיום אני סומך יותר על כנותם ועל כוונותיהם הטובות של מדינות זרות, לעומת ממשלת האפסים הזאת שישנה כאן, שמקיימת כל דבר כמו אותם כלבים שמנסים לסמן את המגרש שלהם. הרי לצורך כך יש את הצורך בחוק הזה, אדוני. אין בו שום צורך, אין בו שום חוסר שקיפות. על מי אנחנו סומכים יותר? על סוחרי נשק והמאמרים שתורמים לילד שקד או להולנד או לשוודיה? בואו נאמר בכנות, על מה אנחנו מדברים? ולכן הצורך בכך, אדוני, איננו צורך אמיתי, הוא צורך להראות, הנה אנחנו שולטים. ככל שאתה חלש יותר, ככה אתה דרושים לך סימנים של כוח גדולים יותר. וזה מה שההצעה הזאת מבקשת. אני רוצה שתבין שבכל צורה ובכל מקום אנחנו מדברים שוב ושוב באותם חברות קש של זייפני האדמות בשטחים, של אלה שקונים ועושקים ורומסים וגונבים. פטריוטיזם, אדוני, זה לשמור על נכסי המדינה, לא לקחת אדמות של אחרים. פטריוטיזם במקרה הזה הוא מפלטם של המנוולים, אלה שאינם מסוגלים לומר מילה אחת אמת מבלי להסמיק. ראיתי את השרה, ראיתי שפת הגוף כמשל היא. זאתי מדינת ישראל, ממש כמו שבזמנו את צרפת ייצגה אותנו הערב, זה מה שהיום מייצג אותנו. ולכן האנשים האלה הם דיבתה הרעה של מדינת ישראל, אבל אנחנו לא ניפול. עם כל התחושה שאולי שורתנו לא מסודרת במידת מה, כמו שאומר ברכט, אנחנו לא ניפול ואנחנו לא ניסוג. מדוע? כי זה הקרב על הבית שלנו. תודה, אדוני. בעידן של ליקוי מאורות. זהו, האנשים האלה הם עתד שאם לא נשים לב, ישרוף את ארזי הלבנון, אדוני.